שלום, איך להגיע ממקום למקום? תראה שזה לא היה יותר מדי משעמם. טוב, אולי כן. נראה. אז הדרך הראשונה שאני רוצה להציג לכם, שאני בטוח שכולכם מכירים, רכב. הבעיה היחידה היא שרכבים זה חרא של פתרון. מכונית שווה לה הרבה שטח, שווה לה אדם אחד. אדם אחד כפול כל מדינת ישראל שווה לכל מדינת ישראל כפול מכונית. וזה יוצא שטח הפנים של אמא שלך. עכשיו, הבעיה שאמא שלך זה לא כביש, אי אפשר לנסוע להם. לא משנה כמה מנסים. ואז מה שיוצא זה שכל היום פיקוק, בכל כיוון, לנצח נצחים. הפתרון השני, אוטובוס. כי לא היה לי משהו לעשות היום. אין לי בעיה לחכות 30 דקות עד שעה בשביל הקו הספציפי שמביא אותי לאן שאני צריך, או להשתמש בשני אוטובוסים שהמעבר ביניהם הוא בפאקינג כביש מהיר, שגם לשני אני צריך לחכות כמעט שעה. אם הוא עוצר לי, כי זה כביש מהיר, הוא לא בהכרח שם לב, הוא גם בטוח יגיע, נכון? אז למה אוטובוסים כל כך גרועים? 1. תכנון לקוי או לא קיים של קווים, בלי לחשוב לשנייה על משתמשי האוטובוס. כאן למשל אפשר לראות את כביש 1. זה כל הקווי האוטובוס שנוסעים שם. אני ספרתי, יש שם 70. עכשיו, הבעיה היא שמכל מקום מנסים לעשות קו אוטובוס לכל מקום אחר. אין מספיק אוטובוסים או נהגים, ואז התדירות חייבת לרדת, ואז גם מחכים שעה לאוטובוס. יש כל כך הרבה קווים, כך שבתחנות חייבים כמה סככות. אנשים רוצים לסככה בשביל לתפוס את האוטובוס שלהם, שזה הדבר בערך הכי מביך שאני אי פעם עשיתי בתור נוסע תחבורה ציבורית. אם מישהו אומר לכם שצריך שני קווים בשביל לנסוע באוטובוס, רוב האנשים כבר ייסעו באוטו, וזהו. עוד סיבה לכך שהאוטובוסים כל כך גרועים, זה שאוטובוסים גם נתקעים בפקקים. כאן אפשר לראות אוטובוס אחד בשעת עומס, שנתקע מאחורי 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 מכוניות. בשעת עומס, כל האוטובוסים הם על בטוח מלאים. זאת אומרת שיש כאן משהו כמו 50 אנשים, שנתקע מאחורי 10 אנשים. כי, אני אגלה לכם סוד, רוב האנשים נוסעים באוטובוס לבד כשהם הנהג היחיד. ככה שיוצא ש10 אנשים תוקעים 50 אנשים, והם צריכים לחכות, ה50 אנשים האלו, ל10 אנשים שתוקעים להם את כל הדרך. אז איך אפשר לתקן? דרך ראשונה זה להפוך את מערכת האוטובוסים שלנו לרשת שאפשר להחליף בקלות אוטובוסים. מעט קווים בכל רחוב מרכזי עם תדירות גבוהה, ותחנות החלפה שנוח להיות בהן, לא בפאקינג כביש מהיר, אף אחד לא רוצה להחליף באמצע איילון. צריך להקטין את זמן הנסיעה של האוטובוסים, נתיב תחבורה ציבורית או רחוב תחבורה ציבורית. ההבדל ביניהם זה שנתיב תחבורה ציבורית הוא רק נתיב בכביש שיש עוד נתיבים של מכוניות. רחוב תחבורה ציבורית זה כאשר כל הרחוב הוא כולו של תחבורה ציבורית, ככה שאין בו תנועה של מכוניות פרטיות. לתת לאוטובוסים עדיפות ברמזורים זה מאוד חשוב, כי עוד פעם, 50 אנשים שמחכים באוטובוס לא צריכים לחכות לאור ירוק בזמן ששני אנשים במכוניות פרטיות לא פונים שמאלה. זה לא הגיוני. וגם צריך להפוך את האוטובוסים ליותר אמינים. אוטובוסים בכל שעות היממה וגם בשבת, כדי שנוכל באמת להסתמך עליהם ולא להזדקק למכונית פרטית. וגם לפטר את מירי רגב. ואת כל הממשלה הם כבר מפטרים אותה. תודה רבה שהקשבתם לתלונות שלי וכל מי שנרדם שיתעורר.